עם קורח, החולק על משה, באות ומצטרפות קבוצות נוספות. הרי קורח הוא אדם נעלה, לפי חכמי ישראל אפילו היה בעל רוח הקודש. כלומר, אדם באמת במעלה גבוהה, שהחליט להתחרות במשה ובאהרון. יחד עמו באים שני אנשים, דתן ואבירם, שהם מבחינת הגובה הרוחני שלהם הרבה הרבה יותר נמוכים, סתם בעלי מחלוקת. ומצטרפת עוד קבוצה שלישית, מלבד קורח ודתן ואבירם, 250 איש מקריבי הקטורת משבט ראובן. מה האנשים האלה רוצים? נראה שכאן אנחנו לומדים מהי הדינמיקה של מחלוקת. אי אפשר לאדם נעלה במדרגה של קורח לבוא ישירות ולומר, אני רוצה להחליף את משה. זה לא מכבודו לומר כך. מצד שני, אנשים קטנים, עסקנים, מלאי קנאה, כמו דתן ואבירם, אין להם היכולת להשפיע על הציבור. והקבוצה השלישית, 250 איש, אנשים טובים, בעלי שאיפה מיסטית, כי הם רוצים להקטיר כתורת בקודש הקודשים, הם לא יעזו לדרוש דבר שאיננו כפי מדרגתם. אז מה עושים? עושים שילוב. ויקח קורח ודתן ואבירם, ו-250 איש. כלומר, כדי לעשות מחלוקת צריך אדם נעלה, שמפעיל באופן ציני עסקנים קטנים, והם מפעילים את הציבור התמים הגדול. ככה עושים מחלוקת. למחלוקת צריך בכל זאת איזשהו הכשר. איך ייתכן שאחרי שבמעמד הר סיני התברר שהקדוש ברוך הוא בחר במשה, איך ייתכן שעדיין חולקים עליו אנשים מעם ישראל? נראה לי לומר שכל המחלוקת של קורח ועדתו הייתה מיד אחרי שבירת הלוחות ולפני שבאו הלוחות השניים. ואז הטענה של העם הייתה, אמנם הקדוש ברוך הוא שלח אותך ואת אהרון, אבל אתה ששברת את הלוחות ואהרון שעשה את העגל, בזה נפסלתם, ולכן צריך לבנות מחדש הנהגה חדשה. וכל הסיפור של מעשה קורח בא ללמד אותנו שלא צריך למהר לפסול הנהגה בגלל דבר שנראה באותה שעה כטעות. כי לפעמים דווקא הדברים האלה שנראים טעות הם עשיית רצון השם.